שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נכיר משפט מאוד חשוב שנקרא משפט ההחלפה. תחילה רק ננסח אותו ונדגים אותו. בשיעור הבא אנחנו גם נראה את ההוכחה. אז בואו נתחיל. תחילה אני מזכירה לכם, יש לי V מרחב וקטורי נוצר סופית. בסיס יהיה קבוצה B שפורסת V ובלתי תלוי לינארית. מספר איברים באיזשהו בסיס, זה המימד של V, אנחנו מסמנים דים V. בשיעור הזה אנחנו ננסח את המשפט המרכזי, שאחרי שנוכיח אותו, החיים שלנו, איך אומרים, יהפכו להיות תותים. קרוב העבודה שלנו תהיה מאוד מאוד פשוטה. אז כרגע רק נכיר את המשפט. בשיעור הבא אנחנו גם נוכיח אותו. המשפט הזה נקרא משפט ההחלפה או למת ההחלפה. אז בואו ננסח ונראה דוגמאות. v מרחב וקטורי מעל שדה f. אז מספר האיברים בכל קבוצה פורסת את v, לא משנה איזה קבוצה פורסת תיקחו, בכל קבוצה פורסת מספר האיברים יהיה גדול או שווה ממה? ממספר האיברים בכל קבוצה בלתי תלויה ליניארית ב-v. מה המשמעות במילים אחרות? שימו לב. נניח שיש לי את s, להיות v1 ו-2 עד vm, איזושהי קבוצה פורסת של המרחב v. קבוצה שכבר בדקתי ואני יודעת שהיא פורסת. מצד שני, יש לי קבוצה b אחרת, w1, w2, wk, שבדקתי ואני יודעת שהיא בלתי תלויה לינארית ב-v. יש לי קבוצה s פורסת, ויש לי קבוצה b בלתי תלויה לינארית. מה המשפט אומר? המשפט אומר, ש-M גדול או שווה מ-K. מספר האיברים ב-S חייב להיות גדול או שווה ממספר האיברים בקבוצה K. מה מחליפים כאן? שאלה טובה. למה המשפט הזה נקרא משפט ההחלפה? שאלה מצוינת. האמת שאנחנו נראה את זה בהוכחה. בשיעור הבא אנחנו נוכיח את המשפט, ואז נוכל לראות למה קוראים לזה משפט ההחלפה. שם נראה מה מחליפים. כרגע אנחנו נראה רק כמה דוגמאות שממחישות לנו את הכוח שיש למשפט הזה. בואו נראה את הדוגמה הראשונה. יש לי V, מרחב המטריצות 3 על 3, ואני מסתכלת על W, מרחב המטריצות האנטי-סימטריות מסדר 3 על 3. רק את האנטי-סימטריות. מתונה, תת הקבוצה הבאה ב-W. הנה קבוצה S שיש בה 1, 2, 3, 4 מטריצות ב-W, כלומר, אם תסתכלו היטב, כל 4 המטריצות האלה הן אנטיסימטריות. 0 באלכסון, משולש עליון, ובמשולש התחתון יש לי מינוס המשולש העליון. מטריצה אנטיסימטרית. מה אני רוצה לדעת? האם S בלתי תלויה ליניארית? בעיקרון, מה אנחנו אמורים לעשות? לשטח את ארבעת המטריצות האלה לשורות ארוכות, לדרג ולבדוק אם מת, מתאפסת שורה. רגע, יש לי פה ארבע מטריצות, בכל מטריצה יש לי תשעה רכיבים. אתם מבינים מה אני אמורה לדרג פה? אני אמורה לדרג מטריצה עם ארבע שורות ותשע עמודות. ארבע על תשע, רק בשביל לבדוק אם הקבוצה S תלויה ליניארית או לא. אז בואו נראה איך משפט ההחלפה עוזר לנו לקבוע אם s תלויה או לא, בלי לדרג שום דבר. ניקח איבר כללי במרחב w, הנה, ככה נראית מטריצה אנטי-סימטרית במרחב w. 0 באלכסון, ABC העליון, a, b, c במשולש העליון, מינוס a, מינוס b, מינוס c במשולש התחתון. רגע, מה אני רואה? שאם אני ארציץ סקלרי מהאיבר הכללי, אני אקבל שמרחב W נפרס על ידי שלוש מטריצות בלבד. אחת שתתקבל מהוצאת A, אחת שתתקבל מהוצאת B, ואחת שתתקבל מהוצאת C. רגע, אם ל-W יש קבוצה פורסת עם שלוש מטריצות, לפי משפט ההחלפה, בקבוצה פורסת יש שלוש, מה זה אומר? שלא יכול להיות שתהיה לי קבוצה. בלתי תלויה עם יותר משלוש מטריצות. בכל קבוצה בלתי תלויה מספר האיברים חייב להיות שלוש ומטה. אי אפשר לקבל יותר משלוש. אבל ב-S יש לי ארבע מטריצות, ולכן אין ברירה, הקבוצה S חייבת להיות תלויה לינארית. רק מזה שאני יודעת ש-W נפרס על ידי שלוש. האם השלוש, שלושת הפורסים שנקבל פה יהיו תלויים או לא? זו שאלה אחרת שכרגע לא מעניינת אותי. אני מצאתי קבוצה פורסת עם שלוש, זהו. יותר משלוש וקטורים תמיד יהיו תלויים לינארית. אז s תלויה לינארית ואני לא דירגתי שום דבר. בואו נראה עוד דוגמה. עכשיו אני לוקחת את V להיות פולינומי ממעלה לכל היותר שלוש, אם מקדמים ממשי. ו-w יהיה תת-המרחב הבא. פן של 1 ועוד x מינוס x בריבוע, 3 ועוד 2x מינוס x בריבוע ועוד x בשלישית, x ועוד 4x בריבוע מינוס 2x בשלישית. w נפרס על ידי שלושה פולינומים מהמרחב v. אני שואלת את עצמי, האם ייתכן ש-W נפרס על ידי הקבוצה הבאה? אה, מי זאת הקבוצה הזו? שימו לב, יש בה את הפולינום הראשון ואת הפולינום השני. את השלישי לא לקחתי. האם ייתכן שאם W נפרס על ידי שלושת אלה, הוא גם נפרס על ידי שני אלה? ייתכן, בטח. יכול להיות שאם W נפרס על ידי שלושה, שהוא דווקא נפרס על ידי שניים. כשיש לי קבוצה פורסת, אני לא יודעת מראש אם היא קטנה ביותר או לא. אז יכול להיות שכן. אה, איך נדע? נו, איך נדע אם הקבוצה... החדשה עם שני הפולינומים פורסת את W או לא? מה אומר המשפט? היו לי שלושה ואני רוצה להישאר עם שניים. מתי זה קורה? נכון מאוד, אם ורק אם השלישי, זה שניסינו להשמיט, יהיה צירוף לינארי של שני הפולינומים האחרים. ואת זה אני אשאיר לכם לבדוק לבד. עכשיו אני שואלת, האם אפשר למצוא ב-W ארבע פולינומים? שהם בלתי תלויים לינארית. מה התשובה תהיה? הפעם משפט ההחלפה אומר שלא. אני יודעת מראש ש-W נפרס על ידי שלושה. אולי הוא גם נפרס על ידי שניים. לא בדקנו. ראינו איך בודקים? תבדקו לבד. אבל אני יודעת בוודאות שאם הוא נפרס על ידי שלושה, ארבעה בלתי תלויים לינארית, משפט ההחלפה אומר, את לא תצליחי למצוא. זהו חברים. עד לכאן בפעם הזו. בפעם הבאה, נרשום שוב את משפט ההחלפה ונראה את ההוכחה שלו. הוכחה מאוד מעניינת ומאוד יפה וייחודית. תודה רבה לכם.